Wow, d'accord. Attends. אני לא אומר שהשתפרתי בתקופה האחרונה, אז כנראה שאתה תנצח אותי. איפה נעלמת? אוי ואבוי. הבאתי את הכלים והבנתי, מה? איך ניצלת בזה? איכשהו, ועכשיו אני צריך למצוא אותך. היום מענה. איבדתי אותך, שוב פעם. הנה אתה. איי איי איי. אני איבדתי אותך עכשיו. בעיה. כל אחד מול השני. אוקיי, רואה. אוי ובואי, אני הולך להתנגש באדמה. מה? לא, בסדר. אל תעשה לי את זה, זה יגרום לבחור השני התקף לב להבין שהגיע מולו טייס ומתנגש באדמה פתאום. סתם, אני צוחק. אה, זה לא אותו דבר. אתה צריך דפשות בהזדמנות גם, אתה יודע. כן, F15 עם דפשות זה סרט אחר לגמרי. אגב, איזה עוד תעשייה שלך תזכיר לי? מה זאת אומרת? אה, יש לי את ה-Trust Master. מה? ווטר? לא, הפוטס... איזה מן? יש כמה לטרס מסטר? טום קלנסי כזה? לא. לא יודע, לא יודע. איבדתי אותך איפה אתה? לא יודע, אני שמעתי כלל שאם אתה לא רואה את האויב הוא כנראה יושב לך בזנב. נכון? שמעת את הכלל הזה פעם? כן. סתם, אני לא באמת על הזנב שלך, אנחנו במעגלים. אוי ואבוי, אני בבעיה. עשית אחלה תמרון כדי להתיישב לי על הזנב. אני מפחד. אני מפחד ממה שאני רואה פה. יופ. עכשיו איפה אתה? היה תמרון בסדר? עכשיו? כן. אני חושב שלא. למה? ביחס הקודם, כן. היית בו. לא, הייתי במצב, היית על הזנב שלי. ואתה שוב פעם עליי. או, פגעת. איזה יופי. וואו, זה היה מעניין. הורדת לי כנף.